תלמדו כלל מני. פרנסה זה כללה קשה מאוד מאוד. ככל שעובדים יותר, סימן שהכללה נדבקה בך בצורה מאוד קשה. כי מה הייתה הכללה? בזעת אפיך תאכל לחם. אז אם אדם קיבל עבודה אחת, קיבל כללה אחת. אם עוד שלוש עבודות, קיבל שלוש כללות. למה? כי אין לך ברירה, אתה חייב רק לרוץ כל היום מפה לשם, רץ בשווקים וברחובות, בבקשה תשאבה נפשי, גלת רבה. ולכן מסוכן מאוד. מה כן צריך לעשות? קצת לקבל את הכללה באהבה. לעבוד שעתיים שלוש. הספקת להגיע ללחמך. מצוין. אתה בסדר גמור. תבין, איך כתוב הרמב״ם? כגון שהיה בעל מלאכה, עובד שלוש שעות. הרמב״ם ככה הבין. ואחר כך תשע שעות שנשאר לו, יחלק שלושה לזה, שלושה לזה, תראו את הלשון שלה נפלא. ואני מבין לתחיל גם. אבל בסוף, כל הגמרא, לפי רוחב ליבו, הוא גם תחס סדר יום, כשאתה לא תמצא, סיימתי את החומר. אתה באוניברסיטה, יש לך חומר, מה קרה? עד יום עוד חיית את זה. וגם שהיום כשעוסק, יהיה מכון לשבטו יתברך, על ידי נתינת צדקה שמגיעו. כשאדם עובד הרבה, אם כבר נגזר לך כללה, לפחות תרווחים, תיתן לתורה, בזה שאתה מקים תורה, או מחזיק תורה, מתקיים בך ברוך אשר יקים את התורה הזאת. אבל אם אתה יצבור, ולא יודע מי אוספה, זה בעיה. זה הפסדת גם זמן לימוד, וגם אתה לא מחזיק תורה. חבל. צריך להחזיק תורה. צריך לעשות את הכל לתורה. נשמע קצת מוזר, אבל אחרי שתבין מה, איך הוא נמצא עולם הבא, אז תבין שעור בעד עור, וכל אשר לאיש ייתן בעד עור שם.